מה אתה כל הזמן מכניס לי את התורה? תורה, תורה. אין חוץ מהתורה שום דבר. תאמין לי, תהיה בן אדם, זה יותר חשוב מהתורה. תורה. כמה פעמים אנחנו שומעים אנשים שלא שומעים תורה ומצוות, טענות כאלה, קודם כל תהיה בן אדם. דרך ארץ קדמה לתורה. אחרי זה תורה. אז אני רוצה לומר משהו לאותם אנשים. אומר שלמה המלך, לכל נמלה עצל, ראה דרכיה וחכם, אשר אין לה קצין שוטר ומושל. הנמלה הזאת, יש מאוד מאוד מה להתפעל ממנה. אומרים שהנמלה הזאת נזהרת מגזל לא פחות ולא יותר. נמלה הולכת, היא רואה גרגר חיטה על החול, היא מריחה, היא רואה שזה של חברה שלה, מזהה, ממשיכה לה, היא נזהרת מגזל. יש נדון מעניין במשנה, שאומרים שחיטים שנמצאו בקן של נמלים, למי הם שייכים? האם לבעל הבית, שזה השדה שלו, או שמא מצד לקט שחרה ופאה, מתנות עניים, שייך לעניים בכלל. לנמלים זה ודאי לא שייך. למה? כי הם גזלו את זה. אז רגע, מצד אחד נזהרת מגזל ולא נוגעת בגרגיר של חברה שלה. מצד שני, כמות ענקית של חיטים, של גרגירים מלוקחות, והכל בסדר. איך זה מסתדר? אין לה קצין, שוטר ומושל. היא מחליטה מתי זה יש לי תעודת יושר שאני לא נוגעת בגרגיר של החברה שלי, ומתי זה מצווה ומותר ואוכל וחיות לקחת אפילו שזה גזל. אז מה עושים? איך יודעים מה נכון, מה לא נכון? האם אני יכול להחליט עבור עצמי? אומרת הגמרא בשבת דף קוף ד' על סדר א' ב', א' ב', א' בינה, ג' ד' גמול דלים. א' בינה אומר רש"י, תלמד תורה. ג' ד' תגמול דלים. אתה רוצה לגמול דלים? אתה רוצה לעשות חסדים? קודם כל תלמד תורה. מה זה קשור? מה קשור תורה? לעשות חסד. מה זה קשור? בוא ניקח דוגמה. יש מושג, אחד המושגים המעוותים היום שיש בדורנו, שנקרא המתת חסד. מחליטים שמישהו כבר אין לו סיכוי לחיות, הוא רק סובל, טוב לו מותו מחייו, ומבקשים את האישור של בני המשפחה כדי לעשות איתו חסד גדול. כמה אנשים קמו מהמצב הזה? כמה סיפורים יש אנשים שהעידו שהיו במצב כזה וחזו אחרי מוות קליני? כמה הסבל הזה, מה, איזה זיכוך ואיזה מתנה, כן, בעיניים האמיתיות, לא בעיניים שלנו, איזו מתנה זאת בעולם הבא. וגם בלי זה, מי אנחנו שנחליט מתי לסיים חיי אדם ומתי לא? אז מה עושים? קוראים לזה המתת חסד ונגמר הסיפור. אדם רוצח, אבל הוא קורא לזה חסד, אז הכל בסדר. אז הוא עשה חסד עם אותו אדם. עשה חסד עם בן המשפחה, שלא מתה את בן המשפחה שלה, אני סובל. שאף אחד מאיתנו לא עמוד בניסיון, אבל זה דוגמה קצת קיצונית, אבל זה להראות לנו שאדם לא יכול להחליט עבור עצמו. הוא לא יכול, כי הערכים שלנו משתנים. ואז פעם אחת אדם מחליט כך, ופעם הוא מחליט כך, לפי מה שהוא מורה לעצמו, לפי התאוות שלו, לפי הרצונות שלו, לפי החשקים שלו. אז מה עושים? לוקחים משהו שהוא חיצוני לי, משהו שאני כפוף אליו, משהו שהוא מעבר אליי, ישות שהיא מעבר אליי, שאני אוכל לקבל ממנה. צורך העניין, התורה הקדושה, 3,300 שנה, מצוות לימיננו, לאחוז בה, ללכת לפי הערכים שלה, שהיא תחליט מתי זה חסד, מתי זה רצח, מתי נכון לעשות כך, מתי לא נכון לעשות כך. כשאדם יודע שיש לו משהו שמכתיב לו את הדברים, לא משתנה, משהו שקבוע, הוא הולך, הוא יכול להיות רגוע, סמוך ובטוח שהוא עושה את הדברים הנכונים, גם אם זה נוגד את ההיגיון שלו. אבל הוא יודע שזו הדרך הנכונה. הוא יכול להחליט כך מה לעשות, לפי אם זה האורה של הרבנים, אם זה מפורש בתורה, אבל זה הדרך שבה הקדוש ברוך הוא חפץ, מה שאין כאן שאדם שעושה מה שהוא רוצה ומחליט לעצמו, ובעצם מה שמניע אותו, זה התאוות שלו. אז אנחנו באמת נלך בדרך הזאת של נכפיף את הרצון שלנו לקדוש ברוך הוא. לא שאנחנו מבטלים את עצמנו, אדרבה, זו הגדלות האמיתית. לעשות נגד הרצון, למה? כי זה הדבר הנכון לעשות. אדם שמקפיד ככה, שיש לו קצין שוטר ומושל, הוא האדם, הוא הבן חורין האמיתי, הוא האדם שיכול להיות סמוך ובטוח שכל מה שהוא עושה זה הדברים הנכונים, והבחירות הנכונות, ויכול לעשות את הדברים שיש להם השלכות כבדות משקל, אם זה עליו, אם זה על בני ביתו, אבל הוא סמוך ובטוח שזה הדבר הנכון לעשות. ממילא הוא גם זוכה להרבה סייעתא דשמיא, שנזכה בעזרת השם ללכת לאור התורה הקדושה, נזכה סייעתא דשמיא ולהצלחה בכל תחום שרק אפשר. אמן ואמן.